אחיי ואחיותיי למשפחת השכול, משפחות החטופים, מכובדיי כולם. אינני יודע אם מדינת ישראל מחזיקה בשיא עולמי של אנדרטות זיכרון, אבל מדינתנו היא לבטח אחת הארצות שבהן מספר האנדרטאות יחסית לגודל האוכלוסייה גבוה בכל קנה מידה. עם הזיכרון מצטיין בזיכרון נצח. אנחנו זוכרים יחידים, אנחנו זוכרים קהילות, אנחנו זוכרים אירועים ואנחנו זוכרים מסורות. אנחנו זוכרים נופלים ואנחנו זוכרים נספים ואנחנו זוכרים לוחמים ואנחנו זוכרים גיבורים, ולוחמינו הם גיבורים. איזה עוד נשגב בוקע ממעשה הגבורה שאנחנו ערים להם יום-יום, ממעשה הקרבה של דור שמפליא בנכונותו למסור נפשו כדי להגן על עמנו, על מדינתנו ועל עתידנו. הזיכרון נותן לחיים משמעות, כך כתב ז'בוטינסקי על טרומפלדור ב-1932. ביום השנה, הוא כתב, אומרים קדיש, וכל עוד אנו זוכרים את שמך, גדול וקדוש יהיה לנו המופת שלך, ואנו הולכים בעקבותיך. אנדרטת הזיכרון שתוקם כאן, למרגלות היכל הדמוקרטיה שלנו, משקפת אמת יסודית. חללי פעולות האיבה, לצד לוחמי צה"ל וזרועות הביטחון, הם חלק בלתי נפרד מסיפור התקומה הלאומי שלנו. אהובי נפשנו היו אוהבי אדם, אוהבי העם והארץ. אבל לדאבון ליבנו, אנשי רשע קמו עליהם, אנשי חמאס. מפלצות אדם גדעו את חייהם, התעללו, חטפו, מרצחים שפלים, כולם בני מוות, גזלו אותם מאיתנו, מתוך אותה קנאות אכזרית ושנאה מזעזעת ליהודים, לישראלים, לבני אנוש. מאז שחזרנו אל המולדת, איבדנו אלפי קורבנות טרור, והרשימה התארכה בשנה האחרונה, התארכה מאוד. התארכה בתינוקות, בילדים, בנערים, במבוגרים, בזקנים, ביהודים ולא יהודים, ובכלל זה גם בבני עמים אחרים. הכאב של כל משפחה שורף את הלב. החלל שנפער בכם הוא עצום. אני יודע שפצעי האובדן אף פעם לא יירפאו באמת, אבל אני גם יודע שהעמידה יחד מסייעת להתגבר על הכאב, והיא משמעותית מאוד בחיים של כל אחד ואחת מכם. משפחות יקרות, העם כולו מחבק אתכם. רעייתי שרה ואני מחבקים אתכם. לערבות ההדדית שבינינו יש כוח עצום, בדומה לחישוקי פלדה שאוחזים זה בזה. בלשון התנ״ך, איש באחיו ידובקו, יתלכדו ולא יתפרדו. בשם הערבות ההדדית הזאת, נמשיך לתמוך איש ברעהו ואישה בחברתה. בשמם ולמענם של יקיריכם,
נוסיף לבנות את ארצנו, לחזק את מדינתנו, להכות במבקשי נפשנו עד שנכריע אותם. איננו מרפים ממשימת הניצחון, ומרכיב מרכזי במשימת הניצחון הוא השבת כל חטופינו, כולם, החיים והחללים כאחד, להחזירם הביתה לישראל. ומהיום, בימים הקרובים, כל מי שיבקר כאן בכנסת ישראל לאורך שנים ודורות, ירכין את ראשו לנוכח אנדרטת ההנצחה. ובו בזמן נזכור, הברזל והאבן הם רק סוד חיצונית למהות הפנימית של אחינו ואחיותינו הנפלאים שאינם עוד איתנו. הרוח המיוחדת שלהם היא העיקר, רוח של משפחתיות, קהילתיות, התיישבות, חלוציות, חינוך ועמל, נתינה ותרימה לכלל, אהבת האדם, אהבת ישראל. ואני מבקש להוסיף עוד נקודה חשובה. המיקום הזה הוא המסר. עם ישראל זוכר והכנסת זוכרת. הדמוקרטיה הישראלית התוססת היא מגדלור של חירות, של קדמה, של זכויות אדם. מגדלור במרחב גואש שחלקים נרחבים ממנו מתאפיינים בעריצות, בבערות, בדיכוי. וגם על כך נסובה מלחמתנו. שלוחות הטרור באזורנו שמרכיבות את ציר הרשע בהובלת איראן מבקשות לחבות את שלהבת התקומה שטיפחנו במאמץ של דורות. תשובתנו להן, דווקא במקום הזה, חדה וברורה. האור ינצח את החושך, הטוב יגבר על הרע, וקדושת החיים תכריע את הסגידה למוות. ואומר לך, בדמייך חיי. יהי זכרם של חללינו ונופלנו נצור עמנו בחומר וברוח לעולמי עד.